טוב, מאור, אנחנו כמה שניות לפני הניתוח, איך אתה מרגיש? אחלה, מצוין. כן? אין בטוחות, כן. יופי. שיהיה בהצלחה. תודה. לסגור בבקשה. תודה. תביט אליי, נביא לך את הרסים, תודה, תביט ישר, וזהו איזה קפיץ שפותח לך את העין, ולא מאפשר לך מצמוץ. יפה מאוד. עכשיו נסגל רק ישר לאור מהבהב. לא כואב בכלל, אתה רק תרגיש, תשמע רעש ותריח ריח. תודה, אני מבין את הקרנית, יופי. 43 אתה כל הזמן מתמקד באור הירוק, זה הכל, נהדר, ככה להישאר. אתה נפלא. ככה אתה נשאר במשך עוד 37 שניות. מעולה אתה. כל הכבוד. יופי, נהדר. נהדר. יופי. עוד 10 שניות, סיימנו. זה נפלא. פנטסטי. יופי. עכשיו אני מניח משהו על הקרנית שלך. אתה לא תראה שום דבר, לא להיבהל. תביט ישר. 40 שניות מעכשיו. אנחנו נשטוף את זה וסיימנו את העין הזאת. ראית נפלא. כל הכבוד.